טוב, אז טיפסנו להרים, אנחנו בגובה מטורף פה על ההרים, עושים פה view point על כל קופנגן, על כל הצד הדרומי של קופנגן, ובנקודה זו אני אפתיע את קרן ואני אגיד לה, קרן, מה? will you marry me? כן, מה? איך עשית את זה? איפה הבאת את זה? זה אצלי כבר הרבה זמן. כן. לא נראה לי שרואים אותך, אבל... אני לא מאמינה. טוב, אני צריך לשים לך את זה על האצבע? או ש... כי אני קצת מתרגש. קחי, מאמי. אתה מתרגש? נראה לי אצבעות שלי התרחבו בתאילנד. זה המקסימום להרחיב אותה בארץ, אם היא קטנה. מאמי, הפתעת אותי. טוב, למה מצלמת? תתקרבי לפה, לידה. אם זה יהיה עם ילדים... בוא, אני לא נכנס. רואי, כנס. רואי, אתה רואה צ'ינקה, אף כזה החוצה. שי, אח של קרן, נועה חברה שלו. כאילו לשבת נגיד לזרוק את הרגליים על אלון ואז יהיה אותו מקום. לא, לא, יש בו. ואז כאילו תעשי את אותו דבר. אני מבשר? כן. יאללה. תחכך את הגרון. בית חולים. אז אני חושבת בטח. בית חולים בעמק. לא יודע. גם אתה אמור לדעת, אני כבר. צ'ילה, אלונים. אלונים. צ'ילה? לא. נולד בישראל. קיבוץ אלונים. לא. בעפולה. אני יכול, אני אומר או קרן? אני יודעת נולדת בארץ. אוקיי, באיזה בית חולים? פוריה? השני. בעפולה. יפה. נולדה בארצות הברית נראה לי, לא? ארצות הברית. בארצות הברית, אבל אני לא יודעת איפה. לא, לא איתנו. בוסטון. בניו יורק. אין לי מושג. סן פרנסיסקו. נכון. טוב שאני אשב. מאונט זיון בסן פרנסיסקו. סן פרנסיסקו. איזה בית חולים? הר ציון. לא. הר יונה. הר הזית. הר סיני. הר סיני. כמו אבא שלי, אוקטובר, הוא יום אחרי אבא שלי ביום הולדת. אלצי, זה יהיה צסיים אינס. אז הוא פגש את קרן, מזל גדול. אין לו מזל. עמית, הקרב. וואלה. הקרב. סופר עוקץ. מאזניים. לא, סרטנק. מאזניים. הקרב. תלוי. זה הקרב. נשמע הולם, הקרב נשמע הולם. הקרב. סרטן. מאזניים. אל תקשיב. אני בטוחה. אמא שלי בראשון אוקטובר וזה מאזניים. בסדר, אבל הוא בסוף אוקטובר. לא משנה, תמשיך. קרן נולדה באפריל, בשביעי לאפריל. יפה. ואפריל, איזה מזל זה, תעזרו לי. או, זה יהיה קשה. למה? היא נולדה ב... It doesn't matter when she's born. היא... כמו נבית, תלה. בתולה, מזל טוב. אתה חושב? תלה, כמוני. זה אנחנו בטוחים. גדי? לא, אתה נובמבר. תלה? לא, אני לא גדי. אני לא גדי. קוראים לי גדי, אני לא גדי. קשת או גדי, משהו כזה. I don't know. או תלה, אני לא יודע, אנחנו... מזלות זה לא השטח שלנו. וואו. גדי, תלה, אחד מהכבשים, אני אף פעם לא זוכר איזה. לנסוע על רולר בליידס. מחשבים. לא. כדורגל? לא. סתם איזה... ג'וינטים. אתה אומר הכל?
אתה אומר הכל? זה השלב? זה האמא שלו פה. לא, לא זה. נו. משחק כזה של חול. הוא שיחק בייסבול, נדמה לי, בצ'ילה. הוא שיחק שם בייסבול. תמיד בתוך חיות, מאז שהוא קטן. לא, אבל בעיקר הוא אהב לפרק ולהרכיב כל דבר. לפרק ולהרכיב. הוא יכול היה לפרק טלוויזיה, ועשות מן הטלוויזיה אחרת קצת. רולר בליידס, כדורגל. קרן, נראה לי בבובות, לא יודעת. האמת שאם אני, אם הבנתי ממנה, היא גם הייתה ספורטאית. משחקי קופסה. היא שיחקה כדורסל. כן, משחקי קופסה. משחקי קופסה זה כן, לגמרי. כן. קופסה, קלפים. כן, היא שיחקה כדורסל. ולנצח, תמיד לנצח. כן, קרן. כן, משחקי קלפים ולנצח, קלפים ולנצח. ג'וינטי. די, נו, עורך את זה, מה זה? די, זה לא, אתה עושה לו עבודה קשה. שיחקה כדורסל. הייתה מקליטה קסטות עם חברה של סימן. אר? כאילו, אני אסביר. כן, כן, אני אוהבת לצייר ולעשות תרשימים ולצייר. וממש חיות. וחיות. כן, מאז שהיא ילדה קטנה יש לה תמיד חיות על ידה. הייתי בת בן, הייתי מסובבת הרבה עם בנים, פזרה את כל התחביבים שלהם, ספורט בעיקר. חיות זה היה מחלה שלי, שהבאתי כל חיה בערך הביתה. ו... עד היום. כן. וחוץ מזה הייתי מאוד אוהבת לכתוב ולצייר. עמית, אתה מתחיל? אני? סוף סוף כסוף נותנים לי להתחיל. אז תתחיל. פיר. דחוף. פיר. שולט על הכל. עמית הוא רודף צדק בלתי נלאה וגם אין לו פרופורציות. Could you give us these questions earlier? תגיד, אל תגיד את המילה הזו, זה ממש לא לעניין. לא, הוא יגיד את זה עוד פעם. זה לא המילה הזו. עקשנות. הוא מאוד אימפולסיבי. עצבני. קצת דומה לאמא שלו. עמית גם טיפה פרפקציוניסט, אני חושב. כן, יש לו את זה. חייב להיות הכי טוב, שהדברים שלו יהיו הכי טובים, וש... אתה יודע, שהכל יהיה פרפקט. נכון. רגיל. שרמנטי. אספטי. דואג לזולת. זה לא צאר מהוסון, אולי. חברותי. חבר אמיתי. אין לעמית הרבה רגשות. זה, הוא מתעצבן. או שהוא שמח, או שהוא מתעצבן. התאהבתי בו בגלל ההיגיון שלו. היום אני כבר לא כל כך מבינה את ההיגיון שלו, אנחנו כבר הרבה שנים ביחד. הכל הוא חושב בתמונה הגדולה. אין אצלו... הוא רואה את כל הנקודות. תחרותיות. זהו, עקשנות ותחרותיות. קרן זה תחרותיות אפילו יותר, כן. כל השאר. הם משלימים, הם משלימים על זה. קרן אוהבת חיות, היא אוהבת בעלי חיים, חיות. קרן היא מאוד שקטה, מכילה, עדינה, אופי, תכונות אופי. שאני תמימה. שאתה מסכים. ושלפעמים אני יותר מדי טובה. זה האופי. אופי. אוהבת נעליים. יש לו מיליון כינויים, אחד מהם זה ג'ורג'. פומיקי, גז'י. קראו לו פומיקי פעם מישהו, נכון? אבל היום הוא מוכר כג'ורג'. ג'ורג' הקטן. פומיקי. יש לו ג'ורג' שעד היום קוראים לו ככה, ואתה לף, נכון? ופומיקי. קובב. בסדר, זה כל אחד שיש לו קובב או איזה. סופלק היו קוראים לי תקופה. אני לא זוכרת את כל שם, אבל יש לך מיליון. קרן, וואו. אני קוראת לה קרן קרן, אבל... סמסון, תמיד יהיה את הסמסון. אף פעם לא קראתי לה בשום כינוי האמת. וואה, קרן, שאלה טובה. הפצלוחה?
אבא שלי תמיד היה קורא לה. אתה אומר קרפדה. גם קרפדה היה קורא לה, אבל הוא חושב... הוא מכחיש. קרן בוברן, לולי, קרנית שמונה, סימון. אין לי מושג. סימון. גם. סימון זה לא כינוי, זה השם שלה. זה השם האמצעי שלה. זה היה שם חיבה אחר, שזו מילה שאמרת שהיא התקדה. תגידי לי. לולי. לולי, לולי, נכון, אני יודע את זה, בטח שאני יודע את זה. שבע שנים לקראת השמונה. שמונה שנים כמעט כבר, שבע, שמונה. כל המורים, אנחנו פה שמונה שנים ביחד, אז אני מכיר אותם מספיק טוב בשביל... Eight years. מה פתאום? שמונה שנים. לא יכול להיות. אתה עשינו פה פדיחות. טוב, יש לנו מחב קהל. אוקיי, כיוון הבא. שמונה שנים בגיל 21 הם נפגשו? כן, אתה בגיל 21 שהם נפגשו? Yes. לא יכול להיות. So what do you say? אני לא חושב, אני חושב חמש, אני לא יודע בדיוק. שיהיה להם בהצלחה, שיהיה להם בריאות, שיהיה להם חיים כיף ביחד. תהנו מלא. יא, ילדים. כן, כמה שאתה מה, אני צריך אחיינים. כן, הוא לא רוצה. שנה תראה לי מהגב. המון מזל טוב. ואהבה. והמון בהצלחה. הצלחה. ותמשיכו ככה, וככה תגיעו רחוק. ואנחנו אוהבים אתכם. אוהבים אתכם, ממש ממש. כן, נשמע כמו שגדי סיכם את זה טוב. מזל טוב. מזל טוב. הרבה ילדים. המון ילדים. מלא ילדים. באושר, בבריאות. אני לא אומר כלום, הרבה בנות, בנים. בנות, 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 רק בנות. מלא בנות. שבע. אחד כמו. פרנסה. פרנסה חשוב מאוד. פרנסה חשוב. שיהיו להם הרבה נכדים. לא, בעצם למה? שיהיו להם הרבה ילדים. שיתחילו, כמה שיותר מהר. שיהיו בטוח יפים וחמודים. מתחתנים רק בשביל זה, שתחילו לעשות את הנכדים. מתחתנים בעצם רק בשביל אמא ואבא ושל סבא וסבתא, בוא נגיד. את לא תגידי את זה. לא. את לא תגידי את זה. לא, זה לא. לא, את זה את לא תגידי. זה לא. זה מרמוד יש את זה לכל זוג, אבל... את לא תגידי את זה. אגיד את זה, אבל לפי התקשורים יהיה בסדר גמור. שנהיה שמחים ורגועים. ושנראה מספיק מקומות בעולם. שנמשיך לטייל בעולם. That they'll be gone too. Too many things I have to do. But if all of these dreams might find their way into my day-to-day scene, I'll be under the...